האימא והאחים שלי, ואחר כך אבא היה בא בסוף השבוע כל פעם, ונשארנו לחגים, ראש השנה, כיפור וסוכות כאן, כי אבא אמר, אחרת לא יהיה בן מניין, כי כמעט לא היו יהודים. טוב, המקומות שלנו היו כאן, הריתים היו מאוד יפים, והיו, זה היה הרבה יותר משפט, זה היה עשיר מאוד. עכשיו, ארון הקודש שנמצאת בקריית שמואל על יד חיפה, אתם תראו כאן את התמונה, בית כנסת לא מפואר כמו שהיה. עכשיו אני אראה לכם, תעבירו את זה. אבל העולם היה מקושט מאוד ויפה מאוד, מאוד עשיר. אני התרגשתי מאוד כשראיתי שלא נשאר כלום. היו כאן מדרגות והיינו עלינו למדרגות. אני יודעת שמתחת במדרגה אחת מצאו ניירות גם, כששיבצו. מה היה כתוב אני לא יודעת. הגטו היה כאן. הגטו היה כאן ברחוב הזה לאבא של אמא שלי היה בנק, עוד קיים. זה הבנק שמתחתיו מצאו את השרידים של הרומאים. הבניין נמצא ומה שנשאר זה רק המדרגות. הבית שלנו היה המטה של הגרמנים. אנחנו לא ידענו כלום ממה שקרה ליהודים. ועד שהבדודה שלי עברה ברכבת לאושוויץ והתעכבה בפרר, אני ילידת פרר ואנחנו גרנו בפרר, והיא ראתה, פועל רכבת שהוא עבר, והיא שאלה אותו אם הוא מכיר את אבא שלי. הוא הכיר אותו כי אבא שלי היה ראש העיר הרבה שנים בפרר. זה לצד. אז היא באה לאבא שלי, שעדיין היה במשרד שלו עורך דין, והוא אמר, אני פגשתי, ראיתי רכבת שתקבה, לא ידע לאיזה כיוון הייתה, אבל אחות שלך אמרה לברוח. אותו הערב ברחנו. לאן ברחנו? לרג'ה מיליה, לבית של אמא שלי. שם היו פליטים ממילאנו, בגלל שבילאנו היו מפצצים כל הזמן, באו אנשים שכאן. הסתתרנו שם, כעבור יום, בא בחור אחד שהיה משחק איתנו, ילד. הוא אומר, אני שמעתי שאתם כאן. איך האמא אמרה, איך אתה שמעת, איך אתה יודע, אנחנו הסתתר. מהירקן בפינת הרחוב. אז הצטרכנו לברוח עוד פעם, והמנהל של הבנק מצא את הקשר ושלח אותנו לגבול שוויץ. הסתתרנו שם אצל בן אדם שהיה פשיסט, והוא ידע שזה הסוף ורצה לעשות להכין לעצמו את העתיד, ושם הסתתרנו. יום אחד הייתה לנו פגישה עם הפרטיזנים, הלכנו כדי לעבור לשוויץ, הגענו שם, היו הגרמנים. אז לא יכולנו להמשיך, חזרנו אליו, לאיש הזה, ובינתיים יצאו החוקים ברורים ביותר, בכל מקום, מי שעוזר ליהודים הוא אויב המדינה, הוא נרוג אותו. אז לא היו כל כך מרוסים שאנחנו חזרנו. באו כעבור כמה ימים, באו פרטיזנים, אינטלקטואלים פרטיזנים, אנחנו אפילו לא ידענו מה השם האמיתי שלהם, ישנו על הרצפה וארגנו את כל המעבר לשוויץ. אחר כך תפסו את כולם, הרגו את כולם, לא היו יהודים, פרטיזנים איטלקים. ועברנו בלילה, אני קיבלתי התקפת אפנדיציט, ואני זוכרת מעט מאוד, כי לא יכלו להזמין רופא. אז נתנו לי כל מיני תרופות. כשהגענו לשוויץ, לא נוסעו לטפל אותנו. מהר למעלה ירדנו בבוקר, כי הגענו בלילה.
חשב, הפסיסטים ראו אותנו, חשבו, אם מעבירים אותנו לאיטליה, זה אבות. בסוף קיבלו אותנו, ונשארנו בשוויץ שנה וחצי, אם כי אח של אבא שלי נתפס בברזה במלון, ראו את השם, תפסו את כולם, הביאו אותם לפוסולי, שזה הריכוז של היהודים איטלקים, ואחר כך לאושוויץ, ולא חזור ביותר. וכך היה, גם לא היה לנו שום קשר עם המשפחה, כי כולם התפזרו, לא ידענו מה שהולך. מי עזר לנו זה היה דווקא ברג' אמיליה, אני בזכות המנהל הבנק, שהיה אותו המנהל שסבא שלי מת מ-1929, שהוא מת, עד 43. הוא נתן כסף לבן אדם הזה שיעזור לנו. לא, אחר כך לא היה מי יודע. אנחנו, סליחה. Infinito? Sì, sono così continuato. No, perché c'è lei aspetta. Sì, va bene. Scusi, come ti chiami, per favore? Chi io? Mia mamma si chiamava Modena di cognome. Sì. E io Ravenna. E poi Ravenna. C'è la Bet Knesset. Ah, è certo.